אימאן אבו אל-אולה משפרעם היא סטודנטית לחשבונאות במרכז האקדמי רופין. חוסון פחמנה מפורדיס לומדת תקשורת ומדעי המדינה במכללה האקדמית כנרת עמק הירדן. שתיהן זוכות להזדמנות שלא הייתה נגישה לאימהות שלהן. אמא שלי כשהייתה בגיל שלי, סבא שלי שלא נתן לה אישור לצאת ללמוד באוניברסיטה או באיזה מקום אקדמי כלשהו, לא יכלה לצאת ללמוד, לא יכלה לצאת מהכפר. אמא שלי כבר ב-17 היה לה ילד ראשון, אז היא לא למדה. בשבילי זה היה כאילו מובן מאליו שאני הולכת ללמוד לימודים אקדמיים. זה לא... ככה גדלתי, ככה חונכתי בבית. אני חושבת ש-90% מהחברות שלי בבתי ספר הם עכשיו לומדות, כל אחד במוסד אקדמי מסוים. יש לי חברה שלומדת בירושלים, יש לי חברה שלומדת בטכניון, יש לי גם חברה שלומדת בתל אביב. תמיד זה נתפס עם הדעות הקדומות שלנו, תמיד נתפס דת, זה צריך להיות בבית וצריך, אסור ללכת לעבודה, אסור ללכת ללמוד, אבל היום השתנה. היום שהדתיה יכולה לעשות הכל, המודעות השתנתה. רואים את זה בכל מקום, אז למה לא אני? האישה הערבייה עברה תהליך שינוי מאוד גדול. נשים ערביות עובדות, רוצות לעבוד, רוצות ללמוד, רוצות להיות חלק פעיל בחיים החברתיים, הכלכליים. הנה, זה משהו על מה שאנחנו עושים. נדיה ישמעיל מנהלת את תוכנית התעסוקה של יוזמות קרן אברהם, ארגון הפועל לקידום שילוב ושוויון בין יהודים וערבים אזרחי ישראל. היא אומרת שישנם חסמים המגבילים נשים ערביות שרוצות לצאת לעבוד, וגם ששוק התעסוקה במגזר הערבי רווי, ומציע מעט מאוד משרות תולמות עבור הערביות המשכילות. במגזר הערבי, הבעיה הראשית שאין כדאיות כלכלית בהשתלבות בעבודה שהיא בתוך ממש בתוך המגזר. אין מעונות יום, אין תחבורה ציבורית מאורגנת ומסודרת, אין מקומות עבודה הקרובים לבית, דבר שמקשה מאוד על ההשתלבות בשוק העבודה. במגזר שלי מאוד, כאילו, מספר האנשים שהם רואות חשבון מאוד מאוד קטן. אין הרבה מפעלים, אין הרבה משרדים גדולים. מבחינת מקום לעבוד זה פחות מאשר במגזר השני, במגזר היהודי. ביריד התעסוקה האחרון של קרן אברהם שהתקיים בסכנין בחודש דצמבר, הגיעו למעלה מ-700 נשים. המצב הקשה בשוק התעסוקה הערבי גורם לערביות רבות לחפש פרנסה במגזר היהודי. על פי ישמעיל, חוסר פתיחות של מעסיקים יהודים מקשה מאוד על ניסיונות ההשתלבות של הנשים הערביות. המגזר היהודי עדיין נעול מול הנשים הערביות בכלל. ישנם חסמים של סטיגמות. ישנם חסמים של, בוא נגיד, מראה חיצוני, אישה מסורתית קשה לה מאוד להתקבל לשיקוע העבודה היהודי. אני עוברת עכשיו למרכז, אחרי התואר. יש לי עוד סמסטר, אני עוברת למרכז, ואני עוברת שם, מתחילה לעבוד, מתחילה לחפש עבודה בתקשורת. בגלל שאני בחורה ערבייה, נראה לי שזה מאוד קשה למצוא עבודה, ואני גם כן בחורה עם מטפחת על הראש, אז נראה לי שזה יעשה לי קצת בעיה. מירב ארלוזרוב מדמרקר כותבת לעתים קרובות על הפוטנציאל הכלכלי הלא ממומש במגזר הערבי. היא טוענת שהחסמים המגבילים את השתלבותן של ערביות משכילות בשוק העבודה פוגעים באופן ישיר ביכולתה של הכלכלה הישראלית לצמוח. אז יש לנו כאן באמת מגזר שגם אנחנו מחמיצים את הפוטנציאל שלו כעובדות יצרניות, גם זה עולה לנו כסף, יש עליהם קצבאות כי הם יושבות בבית, גם אתה יודע, הם מעבירות מסר חינוכי לא טוב לילדים שלהם, כלומר אנחנו לא יוצרים כאן מעגל חיובי. אתה יודע, ובסוף זה אובדן תוצר, זה אובדן צמיחה, זה אובדן פוטנציאל של צמצום פערים, זה רע מכל הבחינות. אנשים צריכים להתחיל להכיל ולהבין את העובדה שאי אפשר בלי האחר, אי אפשר להיות שתי חברות נפרדות בתוך אותה חברה, כל אחד להתנהל לבד. חשוב מאוד להתחיל למדוד את הדברים נכון ולראות בנו חלק מהמנוע הכלכלי של המדינה, כי אנחנו כן כאלו, כי אנחנו כן יכולים לתרום ולתת, כי אנחנו כוח אדיר שחבל שמפספסים אותו. וכי זה צריך שלנו להשתלב ולעבוד.
ולקבל הכנסה נוספת לבית. עבודה זה משהו שאני הולכת לעשות כל החיים שלי, כי אני למדתי בגלל ללמוד, לא לשבת בבית, לגדל ילדים ולחכות לבעל שלי, זה לא משהו שאני מתכננת לעשות, זה לא בשבילי. כמו ערביות רבות בנות גילה, חוסון החליטה לרכוש השכלה כדי לשפר את סיכוייה להצליח בחברה הישראלית. היא מודעת לקשיים הצפויים לה במציאת עבודה, אבל מרגישה חלק מהחברה ורוצה להשתלב. אני חושבת שאני יותר חזקה מכל הבעיות האלה. מקווה שהכל יהיה לטובתי.